שלום לכם, כאן גלית. היום נענה לכמה בקשות ונראה איך מעתיקים סרטונים. הדבר הראשון זה קודם כל למצוא את הסרטון. אנחנו כותבים בגוגל את שם הסרטון שאנחנו רוצים, מחפשים אותו. הסרטון הזה במקרה נמצא ביוטיוב. אנחנו נכנסים ליוטיוב. כאן למטה יש לכם שתף. לחיצה על שתף פותחת קישור. על הקישור אנחנו עומדים עם עכבר ימני, מעתיקים את הקישור ויכולים להדביק אותו בכל מקום שרק תרצו. למשל, אפשר לשלוח את הקישור במייל ולהדביק אותו באיזושהי מצגת, אבל זה הקישור שמגיע ישירות לסרטון. האפשרות השנייה אלה סרטונים שנמצאים באתרים. אנחנו הולכים לאתר. אם אני רוצה להעתיק את אותו הסרטון מאתר, אני לוחצת עכבר ימני, ובחלק מהמקרים זה אפילו נותן לי העתק את כתובת האתר של הסרטון. כאשר הסרטון הוא סרטון של יוטיוב, כמו שאתם רואים, כאן יש לכם את הסמל של יוטיוב. לחיצה על הסמל מעביר אתכם ישירות לאתר של יוטיוב. ועושים בדיוק את מה שעשינו קודם, לחיצה על שתף, פותחת לנו כתובת, לחיצה עם העכבר הימני על הכתובת, העתק, ומדביקים את זה בכל מקום שרוצים. מקווה שעזרת, להתראות בסרטון הבא. ที่นี่ชาวบ้านชอบดูฟุตบอลกันมากแต่ไม่มี